אמא, מה עשית? את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. אמא רצתה לגונן עלינו ממשהו, בגלל זה היא הסתירה. מה זה אומר עלינו? אני לא יודע. אני לא מכיר את האפס הזה שקורא לעצמו אבא. אתם עוד מאמינים לשטויות שלו? היה לה מישהו? אני לא מספרת כלום, לא על אלג'יר ולא כלום. אלג'יר? בבקשה, אל תעשה לי פרצופים. אני צריכה להיות לבד עם האחים שלי. מה? פיצחתי. כרטיסי טיסה לפרי, ואוצ'ר למלון בשאנז-אליזה. מפות לבגדי ים חדשים, יש בריכה במלון. אני רוצה לנסות למצוא אותו. הכי טוב שאני אתאבד עכשיו, אז זהו. לאן? לדבר עם אבא שלך. אם את לא באה איתי אחרי כמו טל, אני חותכת לך את הצורה. שלום. שלום. למה לא הזמנתם אותי להצטרף לטיול שלכם? גם אני רוצה לדעת. מי אבא שלכם? צריך לזבות את עצמי לדעת שאני לא חולם. די. בונז'ור. בונז'ור. הוא היה ערבי, שקחו. ערבי. גם אתה ערבי. את מקללת אותי עכשיו? כן, כולנו פה ערבים. למה באת? כן, אוהב אותך. זה סתם מילים. אבל מילים טובות. C'est une histoire d'amour triste. אמא, מה עשית? את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. נראה מזה לפחות.